Meer dan 20 of zoveel. Hij legt me dat wat te nemen. הבאתי לך גם מרכך וגם את הדפים של המייבש שהיו בדירה. יש לי בוקס שני, עוד רוצים? איתמר מאוד רוצה. אין, נכון, אין. זה כבר אין, כדש. יואב רוצה? אני יכול לאכול כמו איתמר? תשאל את תמר. או, נכון. תשאל את תמר אם אתה יכול לאכול איתמר. מי עושה את המיטה שלך? כן, אני לא מוצא. אוקיי, תודה. תראי איזה חמודים. הופה. כדאי מאוד שתלקקים את הסנטר עכשיו. עכשיו. תלקקים את הסנטר.